עולם האסתטיקה הרפואית מתפתח במהירות, ומובילי התחום בישראל משקיעים רבות כדי להביא את החידושים המתקדמים ביותר. איתנו בפינת מרגישות אסתטיקה, דוקטור מוניקה אלמן, מומחית ברפואת העור והמנהלת המקצועית של מכבי אסתטיקה, ואלי פסח, מנכ"ל הרשת, שמובילים את הכנסת הטרנדים והטיפולים החדשניים לישראל. אז להיות מובילה, איזה כיף שאתם פה, כיף השווים. אז באמת להיות מובילים בתחום זה מאוד מחייב. אלי, כמה חשובה ההשקעה בחדשנות אסתטית, ואיך העובדה שאתם פועלים תחת ארגון רפואי מוביל מאפשרת את זה בכלל? כרשת ארצית גדולה וחזקה, בעצם אנחנו מצליחים לשלב את שלושת העולמות של רפואה אסתטית. זה עולם ההזרקות ברמה הגבוהה ביותר, זה עולם הטיפולים הטכנולוגיים שאנחנו משלבים את זה עם המכשור המתקדם ביותר, וזה עולם של שימוש בחומרים דרמוקוסמטיים להמשך עבודה בבית, מותאם אישית אחרי טיפול. בעצם זו תשתית שמביאה חדשנות אסתטית. חדשנות מתבטאת בביוטכנולוגיה, בננו-טכנולוגיה, בבינה מלאכותית. איך זה בא לידי ביטוי? בעצם בשלושה תחומים של טיפולים. טיפולים מחליפי ניתוח, דוגמאות. מירה דריי, כולנו מכירים את הסימנים של נשים וגברים אגב ביחד, ואנחנו מסוגלים בטיפול של מירה דריי בעצם להפחית את אותה זיעה, את אותה הזעת יתר. לא פולשני, לא כואב, תוצאות טובות מאוד, זמן החלמה כלום ובמחירים אטרקטיביים. למשל, אסתטיקה וגינלית. אנחנו מדברים על בעיה שנשים קצת פחות מדברות עליו, ואני חושב שהוא צריך להיות שיח נשים, כי יש לנו פתרון מצוין לדליפת שתן. באמצעות מכשיר וגינלי, באמצעות 6 רופאות נשים, מיומנות, מומחיות בתחום, אנחנו בעצם מצליחים לתת פתרון מצוין בעניין. אגב, גם מוסיפים הזרקות כדי לקבל את אותה תחושה של הפחתת אי נוחות. אני מדבר על השתלות שיער, השתלה לגברים ולנשים אגב ביחד. גברים בדרך כלל בטכנולוגיה של FUE, לוקחים מאזור תורם לאזור קרחת. נשים בעיקר סובלות מדלילות באזור כתר. ואנחנו בעצם משתילים את הזקיקים בין הזקיקים הקיימים, ללא גילוח. חבילת טיפול שנייה זה הזרקות. אנחנו בעצם, אם פעם דיברו על בוטוקס וחומצה הילרונית, הזרקות קלאסיות, היום בעצם מדברים על רפואה רגנרטיבית. הזרקות עם טכנולוגיות וחומרים שמעודדים את הגוף לחדש את עצמו. אז אנחנו מדברים על פילר עצמוני, לוקחים דם, מכניסים לצנטריפוגה, מחזירים אותו כפילר. אנחנו מדברים, מוניקה, חזרה עם משלחת רופאים והם מפזרים אבק כוכבים. ביוזומים, אקסוזומים, ואנחנו מיישמים את זה, וחבילת טיפולים גדולה, טכנולוגית, עם באמת המכשור המתקדם ביותר. אז בואו נשאל באמת את המומחית, דוקטור אלמן, אז את לא מביאה רק את החידושים, את בעצם גם יוצרת אותם. בואי תספר לנו קצת על מחקרים ופרסומים שלך שמקבלים הכרה בינלאומית. אז קצת היסטוריה, המרפאות שבהם אני עובדת הרבה שנים, היו 6 פעמים אתר FDA, אתר בודק עבור ה-FDA, בתחום של טכנולוגיה מבוססת אור, לייזר וגלי רדיו, שבעצם הם עושים איזושהי ביוסטימולציה על פי אופי הבעיה. אנחנו מסתכלים to dig down לתוך האור, לראות באיזה רקמה אנחנו נמצאים, הרי האור בנוי כמו גג רעפים, ואז אנחנו יוצרים איזשהו תהליך פנים עורים שאנחנו רוצים לטפל, בכתם, בקמת, בשיפור מרקם האור. עם הזמן אנחנו מבינים שהטכנולוגיה היא לא stand alone, אנחנו צריכים לתת לה עוד משהו. אז בעולם שלנו, אולי בעולם של הרופאים אנחנו מכירים את המילה regenerative medicine כבר הרבה שנים, אבל לא הגיע ליישום קליני. כשאנחנו מדברים על, תחשבו שיש לי תא שרוצה לשלוח מסנג'ר כמו וואטסאפ, בין תא אחד לשני. איך הוא יודע מה לשלוח, לאן לשלוח? ואז אותו תא, שהוא בעצם ביוזום, שזה מין חלקיק של תא שמעביר אינפורמציה מתא לתא. אבל צריך גם להבין מה אנחנו מעבירים, רק דברים טובים, אולי דברים פחות טובים. זאת אומרת שחלק ענק מכל המעבר הבין-תאי, כדי לתת יותר אנרגיה לתא, כדי לשפר את הגמישות של התא, או את המוארות של התא, או להכניס חומרים ייעודיים, הם כרגע לא ממקור הומני, כלומר רק ממקור של צמחים. ממקור הומני זה יכול להיות בעתיד, אבל רק שלנו. ונשאלת השאלה אם שלנו זה מספיק טוב. אז בעצם אנחנו מאגדים בין הרפואה האסתטי, שבאה מדיסציפלינות שונות, כדי לתת יותר אור בריא והוא אור יפה, ואני קוראת לזה כאב אסתטי. כאב אסתטי מגיע מהצורך שלי, כי משהו מפריע לי.
וזה לא פריחה או פסוריאזיס או אקנה, אלא איזה מעטפת אנחנו נותנים של ידע, של טכנולוגיה, של קוסמטיקה, וכל אלו למי שמתאים, ולצערנו לפעמים זה לא מתאים לכולם. נכון. אז צריך למצוא את הדרך הנכונה כדי גם לתאם ציפיות, ודווקא בתור תאגיד גדול אסתטי, יש לנו את כל הכלים כדי לתת שירות טוב לקהילה. תורת השילובים. נכון. אז בואו תספר לנו באמת, אז שמענו הרבה, איך זה באמת מתורגם לטיפולים שהצרכנים בישראל יכולים ליהנות מהם ברמה הגבוהה ביותר? אז דיברנו על טיפולים מחליפי ניתוח, דיברנו על הזרקות מעולם הרפואה הרגנרטיבית, דיברנו על עולם של טיפולים טכנולוגיים עם המכשור של לייזרים מתקדמים, אולטרסאונד, גלי RF, גלי רדיו, טכנולוגיות קירור לפיסול הגוף וכו' וכו'. ואין ספק שהמנעד הוא רחב והוא נותן פתרונות לאותם כאבים אסתטיים. דוקטור מוניקה אלמן, אלי פסח, תודה רבה, היה מרתק לשמוע. ניפגש שוב בפינה הבאה של מרגישות אסתטיקה. תודה רבה. תודה רבה.